טוב, חזרתי, כי מישהי דיברה לפני כמה ימים עם מנת, והיא אמרה לה שנורא קשה לה לשייף את הלק ג'ל, והיא משייפת אותו הרבה מאוד זמן. אז עזרת תמיכה, אגודל, אני עובדת עם הראש הגס, ותסתכלו בצורה כזאת, והלק ג'ל יוצא בשנייה. לא הציטון, בשיוף. עירית, תורידי קצת. כן. והנה, אין לק ג'ל. בצורה כזאת, אני עושה קודם את הסיבוב שקרוב לסי, כי שם אני לא רוצה להפעיל לחץ, כי אחרת הציפורן מתחממת, וטיק, טיק, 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 כל הלק ג'ל יוצא החוצה. אני עובדת עם הראש קרבייד, קרחת גס, כי כמו שאתם יודעות, אני עובדת יותר מהר ואין לי הרבה סבלנות לראש העדין, וטיק, טיק, זה יוצא. עירית לקצר? לא. כן, קצת, ולעשות את זה קצת יותר שפיצי. אוקיי, אליי. אני מורחת לק ג'ל בצבע שחור, שכבה ראשונה ולמכונה. אני מורחת שכבה שנייה ולמכונה. מה שיש לי כאן זה המעוינים אולטרה שאני הולכת לשים אותם בלק ג'ל. בדרך כלל שמים אותם יותר בקישוטי אקווריום בתוך הבנייה, וזה מחזיק מצוין. אבל מה שאני עושה, אני הולכת לשים פעמיים טופקוט, זאת אומרת אני הולכת לעבוד איתם עם הטופקוט, ואחרי שזה מתייבש במכונה אני הולכת לשים שוב טופקוט, ואז זה נשמר ומחזיק מעמד מצוין. יש אפשרות אחרי הפעם השנייה ששמתי את הלק ג'ל השחור, מכיוון שהוא דביק, אז כן הם ידבקו אליו, אבל אני מצאתי שכשאני מורחת טופקוט ושמה אותם, גם מאוד קל לי לעבוד, וגם הטופקוט מעל סוגר את זה בצורה הרמטית מצוינת. אז אחרי שזה יצא פעם שנייה מהמכונה, אני מורחת את הטופקוט. הטופקוט אגב הוא ללא ניטרול, כך שזה מתייבש מצוין במכונה יחד עם כל המעוינים. ומה שאני עושה עכשיו, אני פשוט לוקחת ומסדרת אותם בצורה שנראית לי. כמובן שזה נראה וואו, היא עושה את כל זה, והבטחתי לכם כמובן קישוטים של 5 דקות, אבל אין לנו כזה ציפורן ארוכה של לקוחה. אני עושה את זה כי זה נראה מהמם על ציפורן ארוכה, כמובן שגם על קצרה, אבל זה מאוד יפה ליצור משהו מהמעוינים, וכשהציפורן של הלקוחה קצרה זה באמת באמת לא לוקח הרבה זמן. אז אני מתחילה לסדר את המעוינים בשורות אחד אחרי השני. להוסיף גם כסף, וזה יוצא פשוט מהמם. בגלל שיש טופקוט וזה רטוב וזה לא דביק, אז אני יכולה לשחק ולהזיז את זה טיפה על מנת שהכל יצא ישר ולא יהיה קשה להזיז את זה. כי אם הייתי שמה את זה ישירות על הג'ל כשהוא יצא מהמכונה והוא דביק, אז הייתי מניחה והיה קשה לי מאוד להוציא את זה. וכאן אני באמת יכולה לשחק עם זה ולהזיז, זה פשוט יוצא מהמם.
כל לקוחה שתקבל כזה דבר, זה מאוד מאוד מרשים. ויש את זה כמובן בכל הצבעים, כך שהמשחק הוא אינסופי, אפשר גם רק צבע אחד. הטורקיזים והירוקים, זה פשוט למות. עכשיו, אני עושה את זה כמו שאמרתי, על טיפס שהוא ארוך, אבל לא חייבים לעשות את זה על ארוך, למי שיש פחות סבלנות. וגם מרבית הציפורניים של הלקוחות הן קצרות, הרי הן לא באורך הזה. אז זה לא כזה נורא, וזה לא כזה גוזל זמן, וזה פשוט מדהים, מדהים. אז אני ממשיכה, ואני אחזור אליכם לקראת הסוף. לאחר שסיימתי, זה הולך למכונה, UV, 2 דקות. אז זה יצא מה-UV וזה יבש לגמרי, כמו שאתן יכולות לראות, ואני מורחת על זה טופקוט, וזה בעצם הפיניש של העבודה. וזה הולך למכונה שוב ל2 דקות. וזו התוצאה הסופית, אחרי שזה יצא מהמכונה. וכמו שאתן רואות, אפשר לשים את זה לא רק באקווריום, אלא גם על קישוט בג'לים, לק ג'ל, אבל לא ישירות על הג'ל, אלא באמת לשים טופ קוט, ואז אתן באמת יכולות להזיז ולשחק, וטופ קוט מעל לסיום. אז אני מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון.